היוש חברים, אז כאילו אני פה עם אבא, ותגיד שלום, אבא נוהג. אנחנו בדרך לקנות אוכל לכלבים. מי שלא יודע, כי אני לא התקנתי, אז מי שלא יודע, הביאו לנו עוד כלבה, כאילו אבא הביא עוד כלבה. חמודי, יש לכם, היה לכם פה פרח כזה. כן. אז כן, הביאו לנו עוד כלבה בשם בל, בנוסף למוקסיס. אני קוראת לו מוקסיס. למרות שמוקסיס נהג מוזר בזמן האחרון, בסדר. אנחנו הולכים לקנות להם אוכל. פעם זה היה פעם בחודש, עכשיו זה פעם בשבועיים. אפילו פעם בשבוע. הם אוכלים הרבה, במיוחד בל שמנמנית. היא מפחדת, היא קטנה והיא כאילו מפחדת מרוב הדברים בעולם. אז כאילו אמא שלי אמרה לי שאם יורד גשם אז היא יכולה לעלות לי על המיטה ולישון איתי, כי היא מפחדת מגשם. היא אשכרה מפחדת מגשם. טוב ביוש. טוב, נוותר על החלק של הביי. אני נשארתי לבד באוטו, כמובן. כי הנה, זה הטלפון שלי, הוא קצת, כאילו, החלפתי טלפון, כי לא יפה לי דווקא לעשות ככה, בהגזמה. אני האמת, ממש לא. אז כאילו, כן. אז אבא שלי הלך לקנות, הוא יצא, חלון, קר, אני עם ארוך, קפוא. אני אשכרה הולכת כאילו לישון, אני קמה בבוקר, לא בא לי לקום. אני לא ילדה שאוהבת לישון הרבה. אני לא ילדה כזאת, אני כאילו, תמיד, בקיץ תמיד אני כזה יושנת, מעירים אותי, אני קמה. אבל בחורף, אני לא קמה. אני כאילו, נו, לישוני. ועוד בשישי אני צריכה להישאר לבד בבית. כאילו, בחמישי ההורים שלי הולכים למסיבה, רווקות ורווקים, והם לא הולכים להיות גם בשישי בבוקר, זה מה שאנחנו צריכים לקום לבד בבוקר. לבד. אח שלי לא יקום. אני אצטרך להתקשר לאמא. אריה לא רוצה לקום. איזה בעיה שלי. טוב, אני אעשה לכם סרטון בדיקת דברים חדשים, כי הרבה זמן לא העליתי. למרות שהעליתי לערוץ שלי מהטלפון, אבל נמחק לי היוטיוב. אז כן. ולא העליתי בשבועיים האחרונים, כי זה כל מי שבערוץ הזה ויודע ובערוץ שלי גם מופקב, תדעו שאני לא יכולה לעלות לכם סרטונים, סליחה.